אני אורי גורני ואני בן 10. בשלווה אני עושה פעילויות ומוזיקה. אורי, עכשיו אתה תתופף משהו ואני אחזור אחריך. אורי נולד בשבוע 24, 760 גרם, באופן מפתיע. לאורי לא נתנו סיכוי לחיות. בגיל שנתיים הבחנו לאורי שיתוק מוחין, והסיכויים שהוא ילך הם מאוד מאוד נמוכים. בעלי ואני, למרות הכל, אספנו את כל הכוחות, יצאנו למסע כדי להילחם על החיים של אורי וכדי להגיע לאן שהוא הגיע. אפשר לבוא לשלווה? כן. כשחיפשנו מסגרת מתאימה לאורי, המקום היחידי שיכולנו לחשוב עליו זה שלווה. יש לו חברה, יש לו פה חברים שיכול ליהנות איתם. האהבה הגדולה של אורי היא בעצם מוזיקה. אני אוהב לנגן, לתופף. אורי יודע לשיר בכמה שפות? לא ברוסית. חוץ מרוסית? מה נראה לי שם? אבות הפריסים. חלום שלו זה בעצם להיות די-ג'יי. זה משמח אותו והוא משמח אחרת. אתה מוכן? אורי בעצם יודע את זה שהשמיים בשבילו הם גם לא הגבול. מה אתה אומר? אנחנו, בשלווה יחד, נותנים לאורי את התחושה שיכול להגיע לכל מקום שרק הוא יחלום וירצה. אומרים יש משהו טוב שם בחוץ.